195. Hier encore, j'avais 20 ans, je caressais le temps et je jouais de la vie comme un jeu de la mort. Et je vivais la nuit sans compter sur mes yeux qui fuyaient dans le temps. Je fais tant de projets qui sont restés en l'air. תודה רבה לזוג מספר 299, תודה רבה לכל הזוגות, שופטים בבקשה, אתם מוזמנים להגיע לעמדת השיפוט. Oh,
כל הכבוד, איזה יופי. כמה רגש. כמה חושניות. תודה, תודה רבה לזוגות. בואו נמשיך, בואו נמשיך לעיבוד הבא. עיבוד הזה באמת דורש הרבה מקום לכל זוג. וכמובן אנחנו מדברים על פסודובל. תודה.